איפה את? כן, שם. איפה את? אני ויתרתי. הגעתם לערוץ הכי ורוד שיש, ותודה שחזרתם לעוד סרטון. האמת שלא כל כך ורוד עכשיו, ולפחות השיער שלי ורוד, המרץ שיש פה ורוד, והדבר הזה שעליי חלוק. אז בטח ששואלים את עצמכם למה אנחנו פה עם פיג'מות. מסיבת פיג'מות! אולי נצבעי את השיער לוורוד. לא, דניאלה. אז לצהוב, כמו המגיד שלה. לא, לנזי! לא. אולי לירוק, יש פה ירוק. לא. בוא ניגע. טוב, תעבירו אותנו לאיזה מונטאז'. יש איזה אתגר קטן שהכנתי לשרון. אם אני אגיד לה עכשיו, יכול להיות שהיא תברח, אז אל תספרי לה כלום. לא מספרת. בואי נמשיך במונטאז'. אבל לפני שתספר לכם מה האתגר וגם לשרון, ברוכים הבאים למסיבת הפיג'מות שלנו! אנחנו הולכות לעשות אתגר על בור בעיניים מקופות. כן, אנחנו הולכות לשים מסכות עיניים ולהפל את אחת השנייה. לא. כן. לא. כן. לא. כן. אוקיי, אני לא הולכת להסתכל מה יש פה, אני פשוט לשפט את הכל. אוקיי, אני פשוט הולכת לבחור משהו ולהתחיל את לא יודעת מה זה. אני יכולה להגיד לך מה זה? עודף. אוקיי. את שואלת לא יודעת. טוב, איפה את פה? אוקיי. איפה את? פה. רגע, אני פה. ברחת. אוקיי. ומה? יופי. אוקיי, יש לי פה, לפי מה שאני מרגישה את מאסקרה. נכון, מאסקרה ובקומה בריסים, דני. כן, נאמן. עכשיו אני צריכה לאחר לך טיפה את האופה. וואי, דניאלה, אני חושבת שמפה אני יכולה ללכת לאירוע. אוקיי, אני קמה לך קצת צללי. איפה את? כן. איפה את? בואי לפה עם הראש. נראה לי מספיק. כן, עוד קצת. אוקיי, אני עשיתי את שלי. זה העיקור שלי בעיניים מסורות. יוריד. לא, זה רבה. מפלצת אני נראית. דניאלה, תקשיבי, אני נראית כאילו חקרן. חלפתי על הכל. טוב, אז נראה לי שעכשיו הגיע תורך. זה כל הקטע הזה שזה הערוץ שלי ואני מהפורמטה, אחת לא אותי. החלטת גם על הפורמט. נכון. איפה היא? איפה אני? אני פה! אוקיי, עוד הם שמים כאילו על השפתיים. וואו. אני די טעמתי את האודם עכשיו. זה לעיניים. וואו, תשמעי, אני חשבתי שזה לעיניים, אבל בעצם אתה עושה פה סטייל חדש, זה בכלל הגבות. מי צריך עיניים שיש גבות? מי? גם למה צריך לעצום עיניים שהיא בכלל צובעת לי את המצח? איזה צבע זה? זה יפה ממש. צבע יפה? צבע אהוב עליי, תחשבי לבד. מברשת. אוקיי, אוקיי, סבבה, מברשת, די לא מתאימה לצללית, אבל אוקיי. קצת גדולה נראה לי. בטח. נעים. וואו. אמרתי לעצמי, האם את בול בעיניים? אוקיי, מה חסר לנו? הטאצ' האחרון, מאסקרה. סומכת עליי, שרון. אל תדאגי, אני טובה בלשים מאסקרה, אמרו לי את זה מאז שאני קטנה. וואו! לא בשיער שם! וואו, בול בעין! הצבע הזה מחמיא לך. תודה. גם על השן? גם. וואו, איזה יופי! זה נראה כמו שמאפרים לפורים, ילדים כזה. גם לא, שרון! טוב, אז מחליטים פה בעצם, אז תכתבו לנו בתגובות. של מי האיפור היותר יפה? מי אמרה? מי ניצחה? עכשיו את מבינה למה אני הבאתי מסיר איפור? אין. קחי בבקשה, בואי נוריד את האיפור היפהפה שעשיתי פה. טוב, אנחנו ניפגש איתכם עוד מעט. שרון, אנחנו חייבות טיפה להתפנק. כן. חייב. אז זה יש מה לנו... שעשית לי? חייב. גם את עשית לי, בואי.
אוקיי, אז יש לנו כאן כמה מסכות, וננוח קצת. אז בואי תבחרי מה שבא לך ונשים על עצמנו. כמו בכל מסיבת פיג'מות, שאנחנו יושבים ככה עם המסכות ונהנות לנו, אז אני עכשיו הולכת לשאול אותך כמה שאלות, שאני אכיר אותך יותר טוב, שהצופים שלנו יכירו אותך יותר טוב. את מוכנה? מתחילה לדבר. אוקיי. אוקיי, שרון, שאלה ראשונה שיש לי עליי. מתי היה לך חבר פעם ראשונה? אז החבר רציני הראשון שהיה לי היה בגיל 19. יפה. אוקיי, שרון, אז שאלה שנייה שיש לי אלייך, מתי הייתה הנשיקה הראשונה שלך? חושבת בכיתה ח'. טוב, שרון, אז שאלה שלישית נראה לי מעניינת פה את כולם, כל מי שצופה בזה, וגם אותי מאוד. האם יש לך חבר עכשיו? לא, אין לי חבר. את את אמורה לדעת את זה, בגלל זה. בסדר, אני שואלת. ושאלה אחרונה, חביבה וחמודה. איפה את רואה את עצמך בעוד 10 שנים היום? עוד 10 שנים אני מאמינה שאני אהיה נשואה עם ילדים, אני ממש מקווה. ושאני אעשה מה שאני אוהבת, שעושה לי טוב. אני מקווה שהכרתם את שרון יותר טוב, כי אני לא ידעתי את זה. אוקיי, אז אחרי שסיימנו עם המסכות, ואנחנו עכשיו רעננות וחדשות, תודה רבה שרון שבאת, היה לי ממש כיף. גם לי, ממש נהניתי. חייבת לבוא עוד, אני אבוא. ועכשיו הפעמון היום הולך לגיא אפריאט. גיא, תודה רבה שהפעלת פעמון ונרשמת לערוץ שלי. אם גם אתם רוצים לקבל את הפעמון, כל מה שאתם צריכים לעשות זה להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון ולכתוב לי למטה בתגובות שסיימתם, כי אני בודקת את זה. את יכולה להגיד לי שאני באמת בודקת? היא באמת בודקת. תודה רבה שרון. היא באמת רואה, אני בודקת. אני רואה אותה בודקת כל יום. טוב, אז אל תשכחו לקנות את המרץ', הקישור ממש כאן למטה בדסקריפשן, תתחדשו לכם, תהנו לכם, אל תשכחו לתייג אותי בסטורי שלכם, שאני אעלה את זה גם אצלי בעמוד. אני אוהבת אתכם הכי שיש, יודעת מה אומרים? ותישארו ורודים! ביי!